דבר גברי לוי, קשור אליה, זה לא רק זה שהרוקדים פה רוקדים ושרים ביחד עם זה, ואתם ראיתם את שפת הגוף שלו, זה אין דברים כאלה. אין פלא שמרבית הריקודים שעיצב הותאמו ללחנים הישראלים, כך היה גם עם המוזיקה של יאיר רוזנבלום, של נעמי שמר וסשה ארגוב. הערב אנחנו מצדיעים, שמחים ומאושרים וגאים להצליח למוזיקאית והמלחינה נורית הירש. בזכות למעלה מ-1,000 לחנים, 1,000 לחנים, חברים, עוד לא פחן ישראל, שחיברה לטובי התזמונאים והמשוררים בישראל. בנוסף למוזיקה שחיברה לסרטים, לתוכניות טלוויזיה ולשירי הלהקות הצבאיות, היא זכתה במספר פרסים, ביניהם פרס מפעל חיים באוניברסיטת בר אילן בשנת 2006, והערב, גבירותיי ורבותיי, היא מכבדת אותנו כאן, בנוכחותה, כאמור, עוד פחן. Oh,
Thank you.
ושלום עליכם ולמוד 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 ולמוד